מה קורה גרשישים? אני עוז, ואני זרק במשחק הגרשים. אני עם הקרש השני. אני קרשישה. אני קרשישה קרשישה. מי רוצה לקנות? הנה משהו יפה. טוב, אני אקנה. טוב, בוא נתחיל במסת הקרשים. בוא נראה איזה קרש היום יהיה. אכיל ועם הקרש זה וקרשוש מונים. כן. וחזרנו פה. קרש נופל משם. המטרה היא לאכול. אכול או שתמות מרעב. זה כאילו, אם אתה לא אוכל זה נחשב כהתאמדות. אני לא מתאמדנד, אבל אני מחכה לבני אדם. המזון הכי פה אכיל זה בני אדם. אובה. או, ואפשר לעשות גם מהירות. או. יו, אני מתקדם אליהם. יו, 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 יו. אסור לי להיות מעל המים הרבה זמן. אני בלבן 5. הקרש הזה בלבן 5 בתור כמה חיים היו לו. כפי שאתם רואים, החיים יורדים אם אתה לא אוכל. אז בעיה מאוד לא... זה נחשב כהתאבדות. התאבדות מספר 84. אז אני הספקתי, הזמן הכי תדק שלי זה 8 דקות, 25 שניות. אני אשאל אתכם בקרוב כמה זמן אתם. ועכשיו אני הולך על הקרש של הזה, הקרש הכימי הוא עם... הקרש הכי... זה הקרש של התינוק שלו. זה הקרש הראשון. עושים את זה, אנחנו כבר לא בחג מולד. הנה. נאו, זה חדש. זהו זה. בוא נראה מה קרה שלי אוכל בשנה הבאה. העניין בתינוק הוא לא יכול למות, רק אתה יכול למות. הוא אתה, הוא המזון שלך. קדימה. אם אני מת עם הקרש הזה, אז אני אומר את זה. אז אנחנו גומרים את הפרק. סגרנו? לא, לא, קישטה מדוזה, קישטה. איזה כיף התינוק. יואי. קרטל. אני לפמטה. מה שאני יודע זה שיבואו לפה. או, והנה דוגמה, יש דאב. כל בעל חיים שהוא זאב, יוצא ממנו כסף. אבל הדבר הכי מצחיק, שהקריש הקטן אוכל זה כאילו אתה אוכל. והקריש התינוק לא מוותר על האוכל. אומר, תראו, אני כאילו בביסיטר בתיכון. אופה, בן אדם נט. נט. יו! קדימה, בוא נפתור אותם קצת. אני יכול די... אני די יכול למצוא מקומות. אני די יכול לעבוד על בני אדם. במשחק הזה זה יהיה קל. ברגע שהם רואים את הקריש, אבל ברגע שהוא הולך, הם אומרים בטח יתרחק מהחוף. אוי, סליחה. יול! אז תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב, יאללה ביי. ביי.